גיטין דף מ', אנחנו מתחילים בסוף עמוד הקודם. אמר רב זיירה, אמר רב חנינה, אמר רב אשי, אמר רבי. זה רב אשי שאומר ממרה בשם רבי, זה רב אשי הראשון. עבד שנשא בת חורין בפני רבו, הרב שלו רואה שהוא מתחתן עם אישה בת חורין, יצא לחירות. כי אם הוא לא באמת שחרר אותו, הוא לא היה מרשה לו. אמר לו רבי יוחנן, אז רבי יוחנן אומר לרב אשי, כל כך... כל כך יש בידך? עד כדי כך יש לך כזה חידוש? ואני שונה הכותב שטר אל רוסין משפחתו. רב מאיר אומר מקודשת. חכמים אומרים אינה מקודשת, למרות שהוא נתן לה כתב קידושין. מתרצת הגמרא כדאמר רבי בר אבשידא כשרבו יניח לו לא תפילין. אוכל כן למה כשרבו יסיוא אישה, אם הוא סתם היה מתחתן בפני רבו, <coughs> הוא לא חייב למחות. אבל אם רבו מסיא לו אישה, שם ודאי הרב שלו מתנהג איתו כמו בן חורין, אז זו הוכחה שהוא שחרר אותו. שואלת הגמרא, הוא מיהי כמידי דלעבדי לא מעבד לאיסורי. שאם הוא יחתן את העבד שלו, אתה אומר, ודאי, זה לא איסור, וודאי, הוא כבר שחרר אותו קודם. ויהי הוא עבד איסורי והוא בעצמו שקידש אישה, אתה אומר, לא, הוא סתם קידש שפחה, ואתה אומר שהוא עושה איסור? אמר רב נחמן מר יצרוק. אחי במעסקינא דאמר לה צאי בו והתקדשי בו. היא, אין לו חנמה. אם הוא היה אומר לה קחי שטר תש... תתקדשי לי בזה, שטר אירוסין אומר לה בו. פה ודאי זה ראיה שהוא שחרר אותה מקורי, הוא, הוא לא היה עושה איסור אם הוא לא שחרר אותה. שחרר אבל פה מדובר שהוא אומר לה בשטר הזה תתקדשי ותשתחררי. רב מאיר סבר, יש בלשון הזה לשון שחרור. כשהוא אומר לה, הרי את מקודשת לי, אז בעצם מה הוא אומר? את ראויה להתקדש ותתקדשי. נו, בענן סברה לא, לו, אין בלשון הזה לשון שחרור. אמר רבי שועה בן לוי, עבד שהניח תפילין בפני רבו יצא לחירות. עבד לא רגיל להניח תפילין, כי זה מצוות עשה שהזמן גרמה. אז עבד פטור מזה. למה זמן גרמה? הרש"י אומר כי לילה לאו זמן תפילין הוא. מיתווה, לבה עמנו רבו. או שעשהו רבו אפוטרופוס ומינה אותו ממונה על הנכסים, או שהניח תפילים בפני רבו, או שקרא שלושה פסוקים בבית הכנסת, נתנו לו עלייה בפני רבו, הרי זה לא יצא לחירות. אז למה אמרת שאם הניח תפילים בפני רבו יצא לחירות? אמר רבי בר אבשילי, רב כשרבו הניח לו לא תפילים, כיוון שהוא מניח לו לא בידיים, אז אם לא שהוא שחרר אותו, לא היה מניח לו לא תפילים. כי את תרבדי מהמר רבי אוחנה מי אמר בשעת מיתתו פלונית שפחתי אל ישתעבדו בה לאחר מותי. אז מה עושים? כורפים את היורשים וכותבים לגט שיחור. כך אמר רב דימי בשם רבי יוחנן. אמרו לפניו רבמי ורב אסי, רבי, יהיית מודה שבניה עבדים? מה האיש הזה אמר? האיש הזה אמר, אל ישתאבדו בה. למה שהוציאו אותה לחירות? הוא ציווה שלא ישתאבדו בה, אבל עדיין יש ליורשים אינטרס שהיא תישאר שפחה, כדי שהבלדות שלה יהיו עבדים. כי אתא רב שמואל בא יהודה, אמר רבי יוחנן. מי שאמר בשעת מתתו פלונית שפחתי קורת רוח עשתה יעשה לה קורת רוח. כופין את הראשים ועושים לה קורת רוח. איזה קורת רוח? הם יגידו לה אל תעבדי. אם היא נרגעה בסדר. ואם זה עדיין לא נתקררה עד דעתם יהיו חייבים לשחרר אותה. מה איתם המצווה לקיים דברי המת. טוב. עומר המאים המפקיר עבדו אותו עבד אין לו לא תקנה מה איתם בגופי לו כנראה. מפקיר אותו. איסור הוא כגבי ואיסור לא מציאי מקנה ליה. מימר אומר אפילו משטר אין לו תקנה. אמר לו רב אשי לה מימר, איך אתה אומר דבר כזה? ואומר הוא לא אומר רב יוחנן, וגם רב חייב הרבין הוא אולא אמר בשם רב יוחנן למעלה, וגם רב חייב הרבין רבין אמר בל"ח בשם רב, אחד זה ואחד זה, היינו, בין, בין המפקיר עבדו ובין המקדיש עבדו, יצא לחירות וצריך גט שחרור. אמר לו, לא, צריך, בטח צריך, אבל ואין לו תקנה, אי אפשר לתת גט שחרור. זה גרסה אחת, היא תקדם, אמר המימר, המפקיר עבדו ומת, אותו העבד אין לו תקנה. מי טמא גופי, לא כנראה, איסור יהודו כגבי. ואיסור אלי אליברי לא מוריד. זאת אומרת, אם האדון בעצמו עדיין חי, בוודאי יכול לתת לו גט שחרור. אבל אם הוא מת, אז הוא לא הוריש שום דבר לבן. אז אם כן, הבן לא יכול לכתוב לו גט שחרור. אמר לו רב אשילא מאימא וקריאות רב דימי, אמר רבי יוחנן. רב דימי למעלה סיפר לנו סיפור, שרבי יוחנן, שהיה אחד שאמר על שפחתו בזמן המיטה, הוא אמר, אל עבדו בה. ורבי יוחנן אמר לתת לה גט. אז אמר לו, מה אתה מביא רע משם? דרבדימי טעותא היא. הרי רבמי אסי חלקו על זה. אמר לו, מה היא טעותא? מה אמרנו ששם הייתה הטעות? זה לא אמרה בלשון שחרור. שהוא לא אמר לשחרר, אלא הוא רק אמר, אלא ישתעבדו. אז מה אתה מדייק? האמרה בלשון שחרור, וכן היה מפני שאפילו רבמי אסי, כולם יודו שצריכים לתת לה גט שחרור. אמר לו, ענוקי רב שמואל בר יהודה סבירלי. שרק אם הוא אמר מפורש, יעשו לה קורת רוח. שאז מה הוא אמר? הוא לא אמר אני מפקיר אותה, עדיין הוא מוריש להם את השפחה עם הבעלות הממונית. הקצירים לעשות לה קורת רוח, אז כדי לקיים מצווה דברי המת, אז הם יעשו לה קורת רוח או יגידו שלא ישתעבדו בה, ואם לא אז ישחררו אותה לגמרה, ועליהם הבעלים הגמורים. דעבדל. איזה מין קריה של עבדים שהם היו שייכים ליהודים. והיהודים מכרו אותם לגויים, דייזדה לעובד כוכבים. קרו מרוות בתראי, הבעלים החדשים, הגויים, נגמרו, ולס. אז הם בעצם, נפקעה הבעלות עליהם, והם רצו להיות בני חורין. עטו לקמי לרבינה, אמר לו, זילו אדרו הבני מרוות קמי, תחפשו את בני הבעלים הראשונים, ויכתבו לחוגיתא דחרותא. הם יכתבו לכם גט. אמרו לרבנן לרבינה, והרי האמר המימר המפקיר עבדו ומת אותו עבד אין תקנה. אמר לו, אנו כרבדים מסבירה לי, שם רבי יוחנן אמר לכתוב גט. אמרו לי, דרבדים היא טעות אמר להם, מה הטעות? דלא המרה בלשון שחרור, אבל הא המרה בלשון שחרור, אוכן נאמר. זאת אומרת, יש יכולת ליורשים לכתוב גט שחרור. ואילכתא כרבינה. האמת היא שהגמרא גם כן, בדף הקודם, בל"ט למטה, אמרה, דאמי מרקשיה. ההוא עבדה דביתרי. היה עבד שהיה שייך לשני אנשים. קם חד מנאי ושחרר אלה פלגי, שחרר חצי. אמר אידך, אשתא שם מבי רבנן, הרבנים ישמעו את זה ומפסיד אליה מנאי, כמו שנראה בדף הבא, שכופין את רבו ועושה אותו בן חורין. אז אל אק נהיה לבנו קטן. את הילד הקטן אי אפשר לקפות. שאל לך רב יוסף בריידר אובל קמל לרב פופש, הלך ליה, כאשר עשה כן יעשה לו גמולו לא ישוב לו בראשו. ענן קימלן בינוקה, למקר ודעתי לגבי זוזן. ילד קטן, אתה מביא לו קצת זוז, קצת כסף, הוא אז מה נעשה? מוקמין אלי אפוטרופוס, אנחנו נמנה לילד אפוטרופוס כדי שהוא ישום כמה הוא שווה. הוא מקרקיש לי זוזה, אנחנו נקרקש לילד בזוזה. והילד יסכים ונכתוב לו, וכתב ליהגיתא דחרותי על שמי. ואפוטרופוס יחייב את העבד, ש... יכתוב שטר, שהעבד חייב את דמי חציו לילד הזה שהוא היה אדון שלו. תונו רבו אומר עשיתי עבדי בן חורין, או שומר עשוי בן חורין, או שומר הרי הוא בן חורין, אז בעצם בדיבור הזה הרי הוא בן חורין. אבל אם הוא אומר העשינו בן חורין, זה הבטחה בעלמא, זה לא פעולה עכשווית. העשינו בן חורין, אז נחלקו. רבי אומר כנא, כי זה משמעות של אני אעשינו עכשיו. החכמים אומרים לא כנא. למה לא כנא? כי זה רק הבטחה בעלמא. אמר רבי יוחנן וכולם, מדובר שהוא כתב את הניסוח הזה בשטר. מה שמביא פירוש אחר אבל הוא דוחה אותו. טונו רב אוננה אומר נתתי שדה פלונית לפלוני נתונה לפלוני הרי היא שלו כמובן כמו שאמרנו מקודם בשטר גם פה בשטר הרי היא שלו אבל אם הוא אומר אתננה לפלוני רב מאיר אומר קנה כי יש בזה משמעות אתננה בזה בפעולה הזאת וחכמים אומרים לא קנה אמר רב יוחנן וכולם בשטר טונו רב אוננה אומר עשיתי פלוני עבדי בן חורין והעבד אומר והוא אומר לא עשה אני חיישי נשם הזיקה לו על ידי אחר כתבתי ונתתי לו למישהו כך הוא אומר נתתי לעבד והוא אומר לא כתב לי ולא נתן לי אז פה הודעת בדין כמאיידים דמי והוא נשאר עבד. אומר נתתי שדה פלונית לפלוני והוא אומר לא נתן לי חיישי נשם הזיקה לו על ידי אחר והוא לא ידע. כתבתי ונתתי לו והוא אומר לא כתב ולא נתן לי הודעת כמאה כמאיידים דמי וממילא האדון הנותן כאילו חוזר וזוכה בזה מה שהיא אומר יכול זה לחזור ולזכות בו אם ירצה. מי אוכל פירות בינתיים? מי אוכל פירות? במקרה הזה הרב חיסדה אמר, נותן אוכל פירות. ורבי אמר, משלשים את הפירות. שמים את זה באיזה מישהו. שלישי, ביד נאמן, עד שיבוא אליהו. אומרת הגמרא, ולא פליגי. או באבא או בבראה. אם מדובר על הבן אדם בעצמו, שהוא אומר, לא קיבלתי. אז זה נותן, אוכל את הפירות. אבל אם הבן אומר, אני לא יודע שאבא שלי קיבל, זה שמים ביד שלי, שאולי לא יום אחד יבואו אלים שיודעים שאבא שלו בהחלט קיבל. ואז הוא ייקח את הפירות. עד כאן דף מ׳